היי, אני דנה, אני מעצבת תעשייתית. החלטתי לחקור את נושא העצמאות בבית לאנשים שחיים על כיסא גלגלים במטרה לתת להם יותר עצמאות מפני שהנושא קרוב לליבי. הצבתי יחידת מדפים מודולרית, מונה על בעיית הנגישות מעל גובה 1.40 מטר, ושיוצרת תלות תמיד בבן אדם אחר וחוסר ניצול החלל. האמונה שלי בתור מעצבת תעשייתית היא שאנשים הם לא מוגבלים, אלא הסביבה שלהם יוצרת המוגבלות שלהם. ולכן בעצם בעזרת עיצוב נכון אפשר לתת לכל האנשים את העצמאות שהם רוצים. מקווה שהפרויקט הזה יוכל להגיע לכמה שיותר אנשים ולתת להם את העצמאות להגיע לאן שהם רוצים. תודה. שלום, שמי רפי גרייבין, בן 29 מפרט, מעצב תעשייתי. הצבתי את סדרת מוצרים הנדי לאנשים עם דלקות פרקים. מה שהניע אותי לפרויקט זה אמא שלי שאובחנה לפני מספר שנים עם דלקת פרקים בבסיס האגודל. הרגשתי שאפשר ושצריך לעשות יותר למען האנשים האלה. השיתוף פעולה עם מלבט יוכל לצאת פה מוצר שיוכל לעזור לאנשים ושייתן להם פתרונות ושימשיכו לחיות את החיים שלהם כמו שצריך. קוראים לי אתר, אני סטודנטית לעיצוב מוצר שנה ג' במכון הטכנולוגי חולון. אני בחרתי להתעסק בנושא של דפדוף וקריאה ואיך אפשר לעזור לאנשים בעלי מוגבלות בנושא. עבדתי מול אימא שיש לה בעיה במוטוריקה עדינה, והיא סיפרה על הקושי שיש לה מול הבן שלה לשבת ולהקריא סיפור שאין לו סבלנות. בחרתי לעזור לה בנושא הזה ובעצם ליצור את המוצר שיהיה בו חוויה של ההורה מול הילד. השאיפה שלי זה שהמוצר הזה באמת יעזור להורים, אבל לא רק, בכלל לבעלי מוגבלות, שיוכלו ליהנות מדפדוף וקריאה מתי שרק ירצו. תודה. אני רוני ליאור. בן יפרח. סטודנטים במכללת הדסה לעיצוב תעשייתי. מתוך מחקר על תחושת בדידות ותחושת חוסר משמעות אצל מבוגרים, הגענו למושג של גינה טיפולית והכנסנו את הגינה הטיפולית לתוך הבית. תוך תהליך שימוש או אופי השימוש בגינה יצרנו ערכה, סדרה של מוצרים. עבדנו בצמוד עם אוכלוסיות מבוגרות, דרכם פיתחנו את הפרויקט הזה. אנחנו שואפים לכך שהוא יהיה זמין לכלל האוכלוסייה. שלום, אני יובל קרמל, סטודנט שנה שלישית לעיצוב מוצר בחולון, נכד לשתי סבתות מקסימות. הפרויקט שאני עשיתי הוא למעשה לחצן מצוקה משודרג, לחצן מצוקה שיודע להתחבא מתחת לשעון היד האישי ובכך להיות מוסתר מעין ובעצם להתמודד עם בעיית המבוכה שיש לרבים מאוד נסייע לשאת אותו. הגעתי אל הפרויקט הזה אחרי שסבתא שלי נתקלה בסיטואציה שהייתה צריכה את הלחצן המצוקה שלה והוא לא היה עליה מאותם סיבות. אני מאוד מקווה שהפרויקט הזה יוכל לצאת לפועל, להגיע לכמה שיותר אנשים, ואני רואה בו באמת פוטנציאל שיכול לעזור ללא מעט. תודה רבה.